נתחיל? נתחיל. אנחנו מדברים גם היום על מערכות אמונה ולוקחים את כל מה שהבאנו משבוע שעבר, צעד קדימה. רוצה לעשות לנו סקירה על מה דיברנו בשבוע שעבר? כן. אז בשבוע שעבר דיברנו על מערכות אמונה, וכמו נגענו יותר באספקט שמסתכל על הסביבה שלנו, על המציאות שלנו, על המבנים החברתיים, הפוליטיים, הכלכליים. כלומר, דיברנו על מערכות אמונה קולקטיביות, ואיך הן משפיעות עלינו באופן אישי. ודיברנו על זה שבעצם הרבה מהמבנים החברתיים שלנו מושתתים על מערכות אמונה, וכמה זה בעצם מעצב בלי שאנחנו יודעים את המציאות שבה אנחנו חיים. כלומר, בהרבה מובנים דיברנו על זה שאנחנו חושבים שאנחנו בוחרים בבחירה חופשית, אבל היא מוטט מאוד על ידי מערכות אמונה שכבר מגדירות בראש את כל הספקטרום שבתוכו אנחנו יכולים לבחור, שהוא תחום ומוגבל על ידי מערכות האמונה. נכון. דיברנו על מערכות אמונה בעצם כקטלוג של המציאות, ויצירה בעצם של כמו תבניות שמסייעות לנו בעצם לייצר ביטחון במציאות שלנו. דיברנו על זה שמערכות אמונה נאסף, כמו ברגע שיש הסכמה קולקטיבית, הן הופכות למוסכמות חברתיות, מוסכמות קולקטיביות, שהן בעצם מעצבות הרבה מהמבנים החברתיים והמוסכמות שלנו. מאפשרים להתנהל במציאות שלנו כביטחון, במקום שאומר, כן, כולנו מסכימים על זה, זו משפחה, ככה נראית מדינה. כך נראית ההגדרה העצמית, כך נראה מימוש עצמי וכן הלאה וכן הלאה. אפילו מודלים של דימוי עצמי, של מה יפה, מה לא יפה, מה ראוי, מה לא ראוי. וזה נותן הרבה ביטחון והרבה מקום של... וברמה החיובית של זה, זה גם עושה סדר. נכון. זאת אומרת שמערכות אמונה ומוסכמות יוצרות איזשהו סדר חברתי שאפשר לחיות בתוכו. וכל עוד הסדר החברתי הזה הוא סדר שהוא פתוח ודינמי ומאפשר התחדשות, אנחנו בסך הכל יכולים להתפתח ולצמוח כחברה. אבל כשהסדר הזה מתקבע, אנחנו מתחילים אני אקרא לזה להילחד בתוך מערכת האמונה ולהתחיל לנוע בתוך מעגל סגור, כי היא הופכת לדבר, במקום כלי שרת היא הופכת לדבר עצמו. ואנחנו נדבר על זה היום בהרחבה, ובעוד רמה נבין מה הופך מערכת אמונה ממערכת אמונה שהיא תומכת או חיובית, למערכת אמונה שיש לה תקרת זכוכית ומגבילה אותנו. זאת אומרת שבעצם מה שדר אומר, זה שמערכת אמונה היא לאו דווקא דבר שלילי. אוקיי. אז על מה נדבר היום? על מה נדבר היום? אז אם בשבוע שעבר דיברנו יותר על המערכות האמונה הקולקטיביות, אנחנו נדבר היום על מערכות האמונה שכל אחד ואחד מאיתנו מחזיק על עצמו. אני אתחיל ואגיד בהקשר הזה, שקחו בחשבון שמערכת אמונה, כל עוד אתם מודעים לה, וכל עוד אתם מסוגלים לעצב אותה באופן דינמי, על בסיס מתפתח, הכל נפלא וטוב. אבל בואו נתחיל בכלל רגע להסביר מה זה בעצם מערכת אמונה בפן האישי יותר. סבבה? כן. שיש משהו שרצת להגיד? מעולה. אז אפשר להסתכל על שכל אחד מאיתנו מחזיק סט של עדשות, סט של משקפיים או פריזמות, שדרכם אנחנו מסתכלים על המציאות. ועל עצמנו. ועל עצמנו. והפריזמות האלה יש בהן כמו תבניות, שהן מאוד מאוד משפיעות על האופן שבו אנחנו תופסים את המציאות. ומערכות האמונה הן חלק מסט העדשות הזה. זאת אומרת, מערכת האמונה שאנחנו מחזיקים על עצמנו ועל המציאות מאוד מאוד משפיעה על אופן שבו אנחנו חווים, תופסים את עצמנו ואת החיים שלנו. עכשיו בוא נגיד בהקשר הזה שאנחנו חיים בעולם גשמי. והעולם הגשמי הזה הוא עולם שבו אנחנו נעים, מתפתחים, לומדים, מאותגרים, נכשלים, מצליחים, שמחים, כואבים. כלומר, אם נסתכל על העולם הזה, זה עולם שתוך כדי התנועה שלנו בתוכו, אנחנו מקטלגים ועומדים אותו. ממש כמו, ממש תוך כדי תנועה אוספים רשמים, אוספים מסקנות. ובונים לעצמנו תבניות. כשהתבניות האלה, אם נסתכל עליהן, הן לא דבר שלילי או חיובי, הן האופן שבו בעצם אנחנו מתחילים ליצור איזשהו סוג של אוריינטציה בתוך מערכת המציאות הזו. לדוגמה, ערך עצמי, לדוגמה, אני שואל. האוריינטציה היא אוריינטציה שאומרת, אוקיי, יש לי עומדן לגבי עצמי, יש לי עומדן לגבי המציאות, ויש לי יכולת לקטלג את המציאות באופן מובחן, שמאפשר לי ברמה שכלתנית להתכונן או להיות ערוך להתמודדות עם מה שהמציאות תביא. עכשיו, זה מאוד חשוב להבין את זה, כי אנחנו עושים את זה, והרבה פעמים אין בכלל מודעות לזה, לתהליך הזה שקורה ברקע. זאת אומרת שברמה המאוד מאוד טבעית, יש כל הזמן פרוסס שבו אנחנו נעים בתוך המציאות, עומדים אותה, בוחנים אותה, מתנסים בתוכה, מקטלגים אותה, ומתחילים למיין אותה לתבניות מנטליות שמתחברות למסלולים בתוך המוח שלנו. אם אני רגע, אני רוצה לשאול שאלה שאולי תעזור בעוד רמה להבין את זה. נגיד שלקחתי,
ניסיתי איזשהו, לא יודע, להתקבל ללהקה צבאית. וממש ממש ממש בניתי על זה, ונורא רציתי, נורא רציתי, נורא רציתי, ונכשלתי. ונוצר לי מסקנה שאומרת משהו, אני גרוע. האם זה ממש מה שיוצר את המערכות האמונה שלנו? זאת אומרת, האם זה יכול להמשיך אחר כך כמערכת אמונה? יש כאן איזשהו מקום שבו יש את, יש את הרצון, mm-hmm. יש את ההליכה להתנסות, יש את החוויה אל מול ההתנסות, ואת ההתנסות ואת המסקנה שנובעת ממנה. אם המסקנה הזו מלווה בחוויה רגשית מסוימת, מתקבעת, המערכת אמונה הזו תנהל אותך. אם האירוע הזה והמסקנה הרגשית שמלווה עליו, כי תמיד אגב, תזכרו, לכל חוויה או לכל אירוע או לכל התנסות, יש מערכת רגשית שמחוברת אליה, חיובית, שלילית, ואם אנחנו לוקחים את זה כדבר מוחלט, יצרנו מערכת אמונה מוחלטת. והמערכת אמונה המוחלטת הזאת תלווה אותנו כמסקנה. והמסקנה הזו יכולה אגב או להגביל אותנו במקרה השלילי, או לתמוך אותנו במקרה החיובי, כי זה גם יכול להיות מצב שבו הלכת למבחנים, הצלחת מאוד, ויש לך מערכת אמונה שאומרת, אני מדהים, אני גאון, אני מדהים, אני מוצלח. המערכת אמונה הזאת תלווה אותך ותטעין אותך בביטחון עצמי. זאת אומרת שמערכת אמונה לאו דווקא היא שלילית. ומה שאני חושבת שמערכת אמונה היא מערכת אמונה, למה היא מערכת? ודיברנו על זה גם בשבוע שעבר, כי זה לא רק דבר אחד. זה אוסף. זה אוסף. זה מסקנה של התנסות. שהמסקנה הזו יש בה את ההתנסות, את הרעיון, את הרגש, את הרצון שהיה שם, ואת הביצוע בפועל. תבנית. וכשהתבנית הזאת מחוברת לעוד תבנית, לעוד תבנית, לעוד תבנית, לעוד תבנית, יש לנו מערכת. והמערכת הזו היא בעצם בסיס נתונים פנימי שממנו אנחנו נובעים אל הצעדים הבאים שלנו. עכשיו, כל עוד, חברים, בסיס הנתונים הפנימי הזה הוא מערכת פתוחה ודינמית, זה מסד נתונים פנימי של מחשבות, רעיונות, רצונות, רגשות והתנסויות של מצע פנימי לנבוע ממנו אל השלב הבא. ואז זאת מערכת אמונות פתוחה, גמישה, דינמית ומאפשרת צמיחה. ומה קורה כשהיא בעצם לא דינמית, פתוחה ומאפשרת צמיחה? נוצר מצב שבו בעצם יש אוסף של תבניות שמתחילות בעצם להוליך אותך בתוך מעגל סגור, ששרוי בתוך מעטפת סגורה, ויש עליה תקרת זכוכית. זה ממש מצב שהוא אפילו יכול, הוא גם, אתה בעצם מוגבל לתוך המערכת הזאת, היא לא מאפשרת לך, היא כמו לא מאפשרת לך להשתנות, היא במובן מסוים, אתה לא פתוח לדעות, לא פתוח לרעיונות נוספים, לא פתוח לעוד היבטים בעצמך, זאת אומרת, ממש מגבילה אותך. והצד השני, תוך כדי שדיברת, אם אני לא יודע למה קפצתי הנושא של המערכת, של הלהקה הצבאית, אבל תוך כדי, עלה לי הדוגמה הזאת של אמנים מאוד מאוד מצליחים, שמזוהים מאוד מאוד עם ז'אנר. עם איזשהו מערכת אמונה שלהם על עצמם, על מה שהם אמורים לייצג, על איזשהו תדמית, ז'אנר, רואים את זה מאוד עם אדונה אגב. ואז זה ממש סוג של שיעבוד, זה הפך להיות חלק מהזהות, ואז זה ממש סוג של או שיעבוד, או שוב, זה מה, נגיד, להסתכל על מדונה למשל. זה חיובי וסלילי, ברור. נגיד, מדונה, זה ממש מעניין להסתכל עליה, כי מצד אחד יש איזשהו סוג של מערכת אמונה, או תדמית מסוימת שהיא משרתת אותה. התדמית משרתת את מדונה, ומדונה משרתת את התדמית. אבל בעיניי זה נעשה שם מתוך מקום מאוד מודע, מאחורי הכלים. אנשים אומרים, מה, היא השתגעה, איך היא נראית, היא בכלל לא נראית כמו שהיא הייתה נראית. אבל מאחורי הכלים, היא דווקא מסכימה כל הזמן לשחק עם תדמיות, ולהגמיש אותן באופן שגם מעורר אנטגוניזם, אבל משמר עניין בה. כשהפרק הזה יעלה כפודקאסט, זה יהיה השם שלו, על מערכות אמונה ומדונה. היא אלופה בזה אגב, בלשחק עם תדמיות ומערכות אמונה, וכל הזמן לדגדג לאנשים שם בכל המוסכמות שלהם ולערער עליהן. אבל אם אני חוזרת לזה, ברגע שמערכת אמונה, כלומר אסופה של תבניות, נחרטת במוח כמסלול שבו המוח הולך באופן אוטומטי, אז בעצם אנחנו לא באמת פתוחים וגמישים להתפתח ולהשתנות אל מעבר למערכת האמונה. היא הופכת להיות בית הכלא שלנו. ונורא חשוב להבין שכשאני מתארת לכם מערכת אמונה כתבנית של מחשבות, רצונות, רגשות, התנסויות, ובעצם שחרוטות במוח שלנו
הן מתחילות ליצור איזשהו סיקוונס, איזושהי הסללה מנטלית, והסללה המנטלית הזו יכולה או עלולה ליצור אוטומטים שבהם אנחנו כבר לא שולטים בדפוסי מחשבה. בדיפולט שלנו. זאת אומרת שהמערכת החושבת שלנו עובדת ביחסי גומלין סימביוטיים עם המוח, עם המערכת הנוירונית שלנו. ואז בעצם כשאנחנו לכודים בתוך מערכת אמונה, אנחנו בעצם לכודים בתוך מסלול שהמחשבות שלנו כבר רצות בו באופן אוטומטי, כשאנחנו לא שולטים בזה או לא ערים לזה. ואני חושבת שמה שיפה הוא אם אנחנו יודעים ליצור חשיבה מקורית ומודעת, שנובעת מהמסלולים המוכרים, אבל פתוחה כל הזמן לחקור מסלולים חדשים. כי אם נסתכל על המוח, כשהוא רץ באותם מסלולים נוירונים פעם אחר פעם, הוא מתנוון. ואנחנו רואים המון בעולם שלנו, אגב, מחלות שקשורות לניוון מוחי ורעיוני ומנטלי, שמשפיעות גם על ההתחדשות הביולוגית. ואז הרבה אנשים שבעצם הם כמו נעים בתוך מעגל סגור שמחלה אותם, כשמה שחשוב הוא להסכים להתחדש רעיונית, מנטלית, ובעצם ביולוגית ורגשית ומעשית. כי כשאנחנו משמרים את המערכת שלנו כמערכת פתוחה, וזה ההבדל בין מערכת פתוחה למערכת סגורה, אז תחשבו שכל הזמן יעלו בכם מחשבות חדשות, רצונות חדשים, תשוקות חדשות, יעלו בכם כל מיני התנסויות שיעוררו בכם גם רגשות, ספקטרום רגשי חדש, מנעד רגשי חדש, וגם התנסויות מעשיות. ואז הדבר הזה בהכרח יוצר מצב שבו אתם מתחדשים עד רמת התא. ועד ההתחדשות הזו, עד רמת התא, מאפשרת בעיניי חיים שהם הם על בסיס תנועה שיודעת לנוע לא במעגל סגור, אלא בספירלה פתוחה. תוך כדי שדיברת, מה שעלה לי זה ממש דוגמה לקוד מחשב, שבעצם אנחנו חיים את החיים שלנו ברקע, כמו ממש נצרבים קוד מחשב, כמו פקודות תוכנה, שכשאנחנו לא ערים לקוד שקורה שם מאחורי הקלעים, אז הוא פשוט נמצא שם, ולאט לאט בדיפולט שלו פשוט יעמיק את אותה פקודה. אבל יש מה שאנחנו בעצם מזמינים לדעתי בהתבוננות על מערכות האמונה, זה להתחיל רגע לחשוף את הקוד שנכתב מאחורי הקלעים, לזהות מה נכתב שם, ובאופן אקטיבי גם לשנות אותו. ושוב, חשוב לי כן להדגיש, שלהבין שמערכת אמונה זה לא דבר רע או טוב, בהחלט. אלא זה האופן שבו אנחנו מסוגלים לאמוד את העולם הגשמי הזה. אני חושב שבלייב הקודם דיברנו על זה שזה סוג של הכרח פה. זה כאילו אנחנו כדי להתנהל במערכת הגשמית הזאת, כדי להתנהל בה בצורה שהיא מרגישה לפחות בתוכה, אנחנו חייבים להאמין במשהו, חייבים לייצר מערכת אמונה שנותנת לנו ביטחון וודאות. אני יכולה להביא עוד הרחבה על זה רגע? בטח. אני רוצה להסביר משהו. ואז נפנה לשאול את החברים השלומם, או שאתה רוצה עכשיו לפני שאני... בואי נראה. זה הזמן אם בא לכם לכתוב לנו מה שלומכם. ואם יש לכם שאלות גם, אני כן רוצה תכף להסביר למה בתוך העולם שלנו המערכות אמונה הם משהו שהוא נדרש. אז יש לנו כן, יש לנו כמה שאלות, אני רגע אסוף אותן. אוקיי. כדי שנוכל להתייחס אליהן אחר כך, כי נראה לי שזה יהיה יותר טוב כזה ברצף. רק אני אגיד שכתבו לנו פה שגם דיוויד באו ישחק עם תדמיות ולידי גאגה עושה את זה. נכון. אז אני יכולה בינתיים להסביר? אז אני רוצה להסביר משהו. בעצם הכותרת של מה שאני הולכת להסביר הוא למה מערכות אמונה נדרשות בתוך העולם הגשמי. כדי להבין את זה, אני שנייה אתייחס אל מה שאנחנו מלמדים, אל תפיסת האדם כמכלול. וחשוב להבין שהאנושיות שלנו והגשמיות שלנו והמחשבות שלנו והרגשות שלנו והרצונות שלנו, כלומר כל המכלול של מה שאנחנו תופסים כאנושיות שלנו, הוא רק נקודת קצה של ספקטרום הרבה יותר רחב שהוא מי שאנחנו. בראש הספקטרום הזה, ברמה הגבוהה, נמצאת מה שקוראים לו פה הנשמה, ואני אקרא לזה העצמי, הקוסמי, האוניברסלי, הבין-ממדי, המופשט והקוונטי. והעצמי הזה הוא לא עצמי גשמי. זאת אומרת, שאם ננסה לדמיין עצמי קוסמי או מהות קוסמית, כשהיא נמצאת, הובה את עצמה במרחבים שהם לא פיזיים, זה בעצם מהות שהובה בין-ממדיות, מלא מלא מצבי זמן בו זמנית, הרבה מאוד רעיונות מופשטים
והרבה מאוד אפשרויות שמתקיימות בעולם קוונטי בו זמנית. עכשיו, האנושיות לא יכולה להכיל את זה כאן, במצב הגשמי, הליניארי. ותחשבו שבעצם כשמהות מופשטת מבקשת לתרגם את עצמה דרך רבדים ושכבות והצלות עד לרמה התחוסה ביותר, נדרשת מערכת מתאמת לחוויה גשמית. והמערכת המתאמת לחוויה הגשמית זה הגוף שלנו, זה הנפש שלנו, זה המחשבות שלנו, זה הרגשות שלנו, זה הרצונות והמאוויים והתשוקות שלנו, זה העשייה הפרקטית, והמערכות המתאמים הללו הם מאוד קשורים למוח שלנו. והמוח שלנו הוא המחשב, מחשב העל, שמפקח ומפקד על כל התפקודים שלנו כאן בעולם הגשמי. ומחבר בין תפקודים שהם מאוד פיזיים לתפקודים שקורים ברקע והם גם אנרגטיים, והם לא גשמיים בכלל, ושהם אלו שמאפשרים לרוח לחוות חומר. עכשיו, זה אומר שהמוח שלנו הוא מכשיר שיודע לקחת את החוויות המאוד מאוד מגוונות שנמצאות כאן, ולתעד אותן ברמה שמאפשרת לנו להשתמש בהן כמסד נתונים נצבר להתפתחות שלנו. ואלו הן התבניות שמתאספות לכדי הסללות נוירוניות במוח. ואלו בעצם, אני אקרא לזה, כל הקשרים העצביים שמפעילים את כל החוויה שלנו, את החושים שלנו, את התחושות שלנו, את המנעד הרגשי שלנו. זה מערכת שלמה שהיא מערכת עצבית שמחוברת למערכת הורמונלית ולבלוטות. שעובדות עם צ'קרות ומרכזים אנרגטיים, משהו מאוד מאוד רחב, שאני מלמדת את זה במודול אחד, האדם כמכלול, שבעצם בא ואומר, זו הישות האנושית, שהיא נקודת קצה למשהו הרבה יותר רחב, ושהיא מקטלגת ומתנסה בתוך המציאות הזו, ויוצרת בעצם את היכולת ליצור ספרייה אישית. והספרייה האישית הזו יכולה להיות, כמו שאמרנו קודם, ספרייה פתוחה או ספרייה סגורה? מדהים. זאת אומרת, אנחנו ממש יכול, יש ממש בחירה, זה יכולת כזה לגשת לספרייה, לפתוח את הספר, לזהות, להחליט מה אנחנו רוצים שישאר, בול. מה אנחנו רוצים שלא יישאר, או שהספרים יעמדו שם, יעלו אבק, ואז לך תמצא את הספר שאתה רוצה, תפתח בול, אותו. בול, בול. הדברים נדבקים מרוב חוסר שימוש. חוסר שימוש. עכשיו תוסיף על זה את העובדה שיש אנשים שתקועים על שני שורות בספרייה, אדירה ומדהים. על שני מדפים. כשבעצם אם נסתכל על המערכת הפנימית, היא מערכת של קטלוג או מערכת אמונה, או אוסף של דפוסים רעיוניים ומחשבתיים, שאנחנו, אם אנחנו מתייחסים אליהם לא כדבר מוחלט, אנחנו יכולים להתרחב ולהתפתח באופן שהוא בלתי מוגבל. הנקודה היא שמה קורה שם? לרוב הזהות העצמית נקשרת למערכות אמונה ספציפיות, ובזה האדם מסיים את ההתפתחות שלו. הוא נתקע על אותן אמונות, על אותם סיפורים. על אותם סיפורים שמובילים לאותם משחקי תפקידים ולאותה הגדרת זהות מאוד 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 מוחלטת, ואין התחדשות. שנענה רגע על שאלות קצת. כן. כי יש פה כמה דברים שנראה לי יהיה מעניין לדבר עליהם. קודם כל, לימור שלום מבקשת הרחבה על ההבדל שבין מערכות אמונה לתפיסות מחשבתיות. מערכת אמונה היא אסופה של תפיסות. וכשהרבה מאוד תפיסות מתלכדות ויוצרות איזשהו נרטיב, זאת מערכת אמונה. זו התשובה לשאלה שלך. שאלות נוספות? כן, רגע. יש כמה. אז ללימור שלום, תפיסה ועוד תפיסה ועוד תפיסה ועוד תפיסה, נרטיב, מערכת אמונה. וכשהתפיסות הן מגבילות, מערכת האמונה היא מגבילה. כשהתפיסות הן פתוחות ומקדמות, מערכת האמונה פתוחה ומאפשרת לנבוע ממנה לעוד. תומר פרט שואל, האם קוד האמונה שמגדיר אותנו מושפע לפעמים מחשש לערער את התדמית שלו בעיני הסביבה, חשש שילעגו או ימנעו מאיתנו להשתנות? כל מילה שלך, בול. והוא ממשיך וכותב שלפעמים אנחנו נתקלים בהתנגדות הסביבה לחופש שאנחנו בוחרים לחיות בו. מדהים. וזה בדיוק החיבור שבין מערכת אמונה אישית למערכת אמונה קולקטיבית. ולמה שאני קוראת לו משחקי התפקידים, כי אם נתייחס למה שאתה אומר, אתה אומר תומר, נכון? כן. אם נתייחס למה שאתה אומר, אז
בעצם מערכות האמונה גם מגדירות את משחקי התפקידים שלנו בינינו לבין עצמנו ובינינו לבין האחרים. והמון פעמים יש כל מיני מאזני כוחות בינינו לבין החברים שלנו, המשפחה שלנו, בני הזוג שלנו, החברה שבתוכה אנחנו מתקיימים, הזהות הלאומית, המגדר המיני, הזהות הדתית או הרעיונית, שבעצם יוצרים מצבים שכל חריגה ממערכת האמונה יוצרת התנגדות, כי זה מערער מצב קיים או את מערכת היחסים. מה ש... זה מאוד מתחבר למשהו שאלינור כתבה בתגובות, ש... אוי, תומר פרט זאת. תומר, זה בן או בת? בן. זהו, גיא כתב שזו היא, אבל אני רואה פה תמונה של גבר, אז אנחנו לא יודעים. תומר, אתה בת או בן? אנחנו לא מקושרים למערכות אמונה האלה של זכן כבר. סתם, זה מאוד מתחבר למשהו שאלינור כתבה לנו בתגובות. היא כאילו חצי שאלה שאלה וחצי כתבה, ומה שהיה פעם סדר, דיברנו על זה שמערכות אמונה יוצרות סדר, יוצר פחד לצאת מהקווים. ושהפחד הזה, כמו כשאנחנו מסתכלים על מערכות האמונה הקולקטיביות שלנו, שמייצרות הרבה מאוד סדר בחברה שבה אנחנו חיים, כשהוא הופך לפחד לצאת מהקווים, או פחד להשתנות, או פחד לערער את המערכות האמונה הקיימות, זה מייצר גם את המוסכמה הקולקטיבית, אבל גם הרבה פעמים הוא מנוצל על ידי בעלי כוח, שמעצימים את המוסכמה. את המוסכמות האלה כדי לייצר שליטה ניווט. עליהן, ניווט ושליטה עליהן. אני רוצה להגיד בהקשר הזה משהו, לתת לכם עוד תובנה ודימוי שתוכלו להשתמש בו כדי להבין מה זה מערכת אמונה פתוחה ותומכת. ומה תומר זה הוא. אז היי תומר. צופים יקרים, תומר הוא. לגבי מערכות האמונה, בואו ניקח את המושג, אתה יודע, אני הרבה משתמשת במילים שהם קודים וערכים שבעצם מתניעים את התודעה. אז בואו ניקח את המילה משנה סדורה. משנה סדורה באה ואומרת, אסופה של תפיסות ורעיונות שיוצרות סדר מנטלי. הסדר המנטלי יוצר בהירות נפשית, רגשית, בהירות מה אני רוצה, מה אני רוצה, וגם יכולת להוציא את זה לפועל. המשנה הסדורה הזו היא כמו שורת פקודה או רצף רעיוני מובנה שמאפשר לי בסיס להתפתח. אבל כשהמשנה הסדורה מתקבעת, היא בעצם במקום ליצור סדר שמאפשר לנבוע ממנו לשלב הבא, היא תוקעת באותה שורה. מה עכשיו אתה צוחק? אני צריכה לזהות את החיוך שלי ולהתעלם ממנה, אחרת הוא הופך לצחקוק. ואז הוא הופך לצחוק. סתם, תומר כתב לנו שהוא בינתיים בן. בינתיים. מה? אם נמשיך, אז בעצם המשנה הסדורה זה איזשהו בסיס רעיוני שאני אמורה כל פעם לנבוע ממנו אל הבסיס הרעיוני הבא. זאת אומרת שזה שורה, משנה סדורה, שורה, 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 שיוצרת בסיס מאוד מאוד יציב, ואז נדרש לעלות לשורה הבאה ולהתחיל לכתוב את בסיס הנתונים הבא, את המשנה הסדורה הבאה וכן הלאה וכן הלאה. כשאנחנו נתקעים על משנה סדורה, אנחנו בעצם מתחילים לבלום את ההתפתחות שלנו וליצור מעטפת סגורה או תקרת זכוכית שלוחדת אותנו בתוך מערכת האמונה, או בתוך הדעות הקדומות, או בתוך התפיסות המקבילות. יש לנו? כן. גלי שאלה שאלה מאוד מעניינת שאנחנו לדעתי נגענו בה בלייב הקודם, ואולי שווה להרחיב עליה גם כאן. אבל שאלה אם אנחנו נולדים עם מערכות אמונה, או שאנחנו מגיעים כדף חלק, ושלאט לאט סובר. ואני חושב שדיברנו על זה בפעם הקודמת, שאנחנו בהרבה מובנים נולדים אל תוך מערכות אמונה שמיד משפיעות עלינו. מיד משפיעות עלינו ומעצבות אותנו קצת כמו נייר קופי כזה. והרבה פעמים אנחנו רואים את זה שיש ממש העברה של מערכות אמונה בין-דורית. אנחנו נולדים ומקבלים בירושה את התודעה הקולקטיבית האנושית. זה מה שדיברנו על הפעם קודם, כן. את העברה בירושה. נכון. ואנחנו מקבלים בירושה את התודעה הקולקטיבית האנושית, את התודעה הקולקטיבית של האזור הגיאוגרפי והתרבותי שבתוכו אנחנו חיים, ואז את המשפחתי. עדיין אנחנו גם באים עם מטען שלנו. אני קוראת לזה מטען מורפוגנטי, לא נדבר על זה היום, אבל זה בעצם המטען האנרגטי והביולוגי שמגדיר את מי שאנחנו ואת מה שאני רוצה ליצור כאן. משם אנחנו בעצם מתחילים להתפתח. אבל אם נחזור, כן? שנמשיך לנושא הבא שלנו? אז בדיוק, אם נחזור, דיברנו על זה שבעצם מערכת אמונה יכולה להיות פתוחה או סגורה, שיש עליה תקרת זכוכית או שלא, בוא נדבר על כך. אז איך מזהים מערכת אמונה שנמצאת תחת תקרת זכוכית? איך מזהים מדף שהוא סגור? אני אגיד שהדבר הראשון זה היכולת שלכם לראות אם אתם נאחזים בקרנות המזבח, קשורים למערכת האמונה, או מוכנים לערער עליה. כלומר, אם אתם מערכת אמונה
היא כזו שאתם מסרבים לערער עליה, אתם שבועים בתוכה. כלומר, הנחת היסוד אמורה להיות, אני יודע או יודעת את מה שאני יודעת, ואני פתוחה לשנות את דעתי. אני פתוחה להחליף דעות. אני פתוח לשמוע ולהבין, והרבה פעמים זה יכול להיות מאוד טריקי, הקטע הזה של מערכות אמונה, ולזהות אם אנחנו מקושרים או לא מקושרים, כי הרבה פעמים, כתבו לנו שהסאונד טוב מאי פעם, אני ממש מתרגש מזה. עשינו משהו אחר היום? לא. אבל, אבל זה כיף לשמוע. זה מאוד מאוד טריקי, כי יש כאלה שעל פניו מאוד קל לזהות היקשרות למערכת אמונה, כי יש את את הצורך לצאת למאבק למען המערכת אמונה, ורואים שזה רק מתוכן, ויש כאלה שמאוד מקטרגים על מערכת האמונה שלהם בצורה מאוד אינטלקטואלית. ואז זה יכול להיות מאוד מבלבל, כי בעצם מה שאנחנו מדברים עליו, זה לאו דווקא האם זה מוצדק או לא מוצדק, או, אלא האם בכלל יש פתיחות לשמוע משהו שהוא אחר, האם יש פתיחות לבחון את מערכת האמונה שלי אל מול משהו שאני מקבל מבחוץ, וזה מאוד עדין. תשמע, כדי להיות מסוגל לזהות האם מערכת האמונה שלך פתוחה ומאפשרת לך לצמוח או שלא, זה דרושה כנות. כנות, בדיוק. כנות לבחון האם כשאתה פוגש רעיון שמערער את מערכת האמונה, אתה ישר מתנגד לו מבפנים או מנסה להתגונן. כלומר, אם שני התגוננות או התנגדות, שווה לבדוק. ומעבר לזה, לראות האם יש איזשהו סוג של היקשרות למערכת האמונה כמגדירה אותך. מגדירה את הזהות העצמית. את הזהות העצמית. ואני אגיד שאנחנו רואים את זה סביבנו כל הזמן בישראל. כן. אם זה ממש, אני אקרא לזה כוחות פוליטיים, שיש ממש הזדהות מאוד מאוד עמוקה של העצמי, עם איזושהי הגדרה של, של דעה פוליטית כמערכת אמונה, שיש ממש חוסר מוכנות לערער עליה. התופעה של הביביזם מאוד מאפיינת את זה. או אם נסתכל על מערכות אמונה שקשורות לזהות הדתית, מסורתית, או חרדית, או אותו, כל הנושא, הספקטרום הזה של דת, מהמסורת והמערכות אמונה שמגדירות את זה, הוא דרך המסורת, החגים, מה עושים בכל עונה בשנה, מה מותר, מה אסור, ועד לאזורים של הדתיות היותר מתקדמת או קיצונית, מתקדמת ברמה של, אני לא מתכוונת רעיונית, אלא לתוך האזור היותר קיצוני, היותר קשור לדת, ועד לאזורים של ה... דאטה מאוד קיצונית ופונדמנטליסטית, זאת אומרת שגם פה יש איזושהי זהות שמאוד מאוד כרוכה בדבר הזה, ואז מה שקורה זה שנגיד הדתות כמערכות אמונה בעולם שלנו, הן לוכדות הרבה מאוד מאמינים בתוכן כשהן מאוד סגורות, כי אם נסתכל על הדתות, הן נועדו במהות שלהן להוות תשתית או משנה סדורה שהיא פתוחה ומאפשרת כל פעם לתשתית הזאת להתחדש, להרער מצב קיים, לשנות הרגלים מחשבתיים או מנהגים או תפיסות עולם ולנוע על איזשהו סוג של מצע חדש, לנבוע ממנו ולהתפתח. והמערכות האמונה האלה קובעו ובעצם אנשים נעים בתוכם במעגל סגור שהוא לא מותאם לשלב האבולוציוני או התפתחותי הבא. זה עוד דוגמה לזהות שכרוכה מאוד חזק במערכות אמונה. ואנחנו רואים את זה בעוד דרכים, אפילו אם התחל, דיברנו קודם על מתכונים טבעוניים, ואני לא מטיפה לאף אחד שכל אחד יחיה את חייו, לי יש את, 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 את הערכים שלי, אבל אני כן אגיד שהאופן שבו אנשים מזינים את עצמם, זאת מערכת אמונה שמחוברת לפרקטיקות בעולם שלנו, ולממש אופייני התנהלות, ששוב, הם בעצם משנה סדורה שאפשר להמשיך להתנהל בתוכה, אבל גם אפשר להתפתח ממנה לשלב הבא. ואני אומרת את זה, כשאתה מסכים להתפתח, אז בהתחלה יש את החלוצים נניח שמדברים על טבעונות ופורצים את הדרך כי הם יוצרים חלופות, אבל בעוד 10 שנים לא יהיו משקי חי כי יצרו בשר מהונדס, אבל מה שדחף את הבשר המהונדס במעבדה זה אלה אותם אלה ש... זה תפיסה חלוצית שהוקעה בהתחלה. בדיוק, בדיוק, שהלכה כנגד הזרם או כנגד המוסכמה. אני תמיד חושב על זה, על כל אותם אנשים שכזה לפני 20-30 שנה... פגשתי מישהו כזה לפני איזה כמה חודשים, שלפני 40 שנה הפך לטבעונים, הוא סיפר על תחושת החלוציות, על העובדה שהסתכלו אליו כעל משוגע במובן מסוים. לאונרדו דווינצ'י היה צמחוני. אני אומרת את זה מפני שהרעיונות האלה נמצאים כאן. הם נמצאים המון זמן, אבל זה ממש יפה לראות בין היתר גם איך מערכות אמונה קולקטיביות משתנות, כמה היום יש מודעות, זה הרבה יותר רווח, זה הרבה פחות קיצוני. מורכב.
מה שקורה זה שמערכות אמונה תמיד יש את החלוצים, שבאים ומביאים רעיוניות חדשה שבעצם נובעת מהמוסכמות ופותחת את תקרת הזכוכית, בדרך כלל מוקיעים אותם, צולבים אותם, מתנגדים להם, אומרים שהם משוגעים אגב. מה אמר ניטשה? אתה לא יודע? אני לא יודע מה את מתכוונת. הוא אמר שאלה שרוקדים, אלה שרוקדים נתפסים כמשוגעים על ידי אלה שאינם שומעים את המוזיקה. ואם אני מסתכלת על הציטוט הזה, זה בדיוק אותם אלה שבאמת נובעים מתוך המוסכמות, והרבה אנשים חושבים שהם משוגעים לחלוטין ומטורללים לגמרי, ואחרי תקופה אומרים, וואו, הם היו גאונים, הם היו פורצי דרך, ולרוב המוכנות לערער על המוסכמות תזכה להתנגדות מהרוב, כי היא מערערת את הבסיס הקיים, מערערת את הביטחון, מערערת את ההליכה, אגב, בתוך הנורמה שהיא מאוד נוחה. נותנת לגיטימציה לצאת מהקווים, כמו שאני אוקטבע מקודם. כן, בדיוק. הייתה לנו שאלה ממירה, איך מזהים מצב סגור? אז אפשר לחזור קצת. שהיא בעצם, לא, היא כתבה, היא ציטטה אותך. אבל כן שאלו לנו פה משהו. דנה קרפל שואלת, נראה לי קרפל. קרפל כתוב. קרפל? K-R-E-P-E-L. לא משנה. דנה. קרפל, כן. קרפל. היא שואלת, איך נוצרת מערכת אמונה מוטעת או לא מדויקת ולמה זה קורה? אוי, זו שאלה מעולה. כאילו מערכת אמונה שמבוססת על בכלל הנחות. זה מעולה. אז אני אגיד ככה. כל אחד ואחד מאיתנו יש לו את ההתנסות הסובייקטיבית. ההתנסות הסובייקטיבית תניב את המסקנות האישיות. כלומר, אתם מכירים את הציור הזה, ואם תוכלי להקפיץ, אפשר להקפיץ תמונות בתגובות? לא, אפשר להקפיץ תמונות בתגובות. אז אני אתאר לכם את זה, אתם מכירים את זה שמישהו שנוסע בתוך רכבת? אפשר להעלות לסטורי של לולו. מעולה. בסדר, אז תחסור. מישהו נוסע בתוך רכבת, ואחד מסתכל מבעד לחלון ורואה, הכל ירוק ופסטורלי ומהמם, והשני מסתכל ורואה קיר אבנים והכל אפור ושחור ומאפן. זאת אומרת שאותה התנסות יכולה להוליד שתי מסקנות שונות לחלוטין. עכשיו, היכולת להבין שהחוויה היא סובייקטיבית, דנה הייתה הבחורה ששאלה? היכולת דנה לזהות שהמסקנה היא סובייקטיבית, כבר יוצרת מצב שבו את מוכנה לבחון את המסקנה שוב, כי את מבינה שהיא מסקנה שנכונה לרגע נתון, למצב הספציפי שבו היית באותו רגע נתון, שאת יכולה לגשת לאותה סיטואציה ובכלל לחוות אותה לגמרי מחדש. זאת אומרת, מוכנות להבין שזה כל מסקנה קשורה לרגע הווה, למצב צבירה שהיית פה, למסקנה הסובייקטיבית שלך, ושלכל התרחשות יכולים להיות עוד צדדים ועוד גוונים ועוד מסקנות, כי לאמת פנים רבות. עצם הנחת היסוד הזה, אז זו כבר תאפשר לך לבחון את האמונות שלך, ולהסתכל עליהן כל פעם בעין חדשה. וחלק מהיכולת להתפתח, זה המוכנות לבחון כבר את מה שכל אחד תופס כאמת מוחלטת, או כמסקנה חקוקה, ולהגיד, אוקיי, זו המסקנה שלי, אבל בוא נסתכל עליה שוב. או בוא נבחן אותה בעיניים חדשות, או בוא נחשף לדעות של אחרים ונחליף דעות. יעלי, תוכלי גם להקפיץ את המאמר החלפת דעות. יעלי, תקפיץ לכם מאמר שעוסק במוכנות לא להיאחז בדעה, או לא להיאחז במערכת אמונה, אלא להחליף דעות. ובכך בעצם לפתוח את עצמנו כל הזמן להתפתח ולהגמיש את התפיסה שלנו. אז יש שתי נקודות שלפני סיום אני רוצה שניגע בהן. אז אם נסכם, דיברנו על מערכות אמונה אישיות, דיברנו על על האופן שבו אנחנו, איך הן נוצרות? איך הן נוצרות, על האופן שבו אנחנו בעצם מקטלים את המציאות, על החוויות חיים שממש נצרבות ולתופעות. נאספות. דיברנו על זה שמערכת האמונה הזו היא לא טובה ולא רעה, אם היא משרתת את ההתפתחות שלנו והיא פתוחה, זה נפלא, ואם היא תוקעת אותנו, כדאי לנו לבחון אותה. דיברנו על הספרייה, ודיברנו על זה שהספרייה יכולה להיות ספרייה פתוחה, שפר לגשת, לפתוח, להוציא ספרים, להחליט שאנחנו משאירים אותם, מחליפים את הסדר, מוציאים. או מעדכנים בתוך הספר עוד רעיונות ותובנות שיש לנו. זו השאלה השנייה שלנו שאני רוצה לדבר עליה. ודיברנו על זה שהספרייה יכולה להיות סגורה. שהספרים שם אנחנו בכלל לא זוכרים שהם שם, אנחנו לא יודעים מה הסדר, אנחנו לא יודעים מה נמצא שם, הם פשוט זה. וככל שאנחנו נותנים לספרייה להישאר סגורה יותר ויותר זמן, ככה האבק מצטבר וככה מדביק את הדפים. והשאלה, ודיברנו על מערכות אמונה והיכולת שלנו להתחדש. נכון. ובעצם כמה ההתחדשות הזו היא מהותית לקיום שלנו כאן, ברווחה. ורצינו לשאול,
עצינו. ואני רוצה לשאול שאיך אנחנו בעצם לוקחים, ניגשים לספרייה הסגורה, אז מזהים שספרייה הסגורה, ניגשים ומוצאים משם ספר. איך אנחנו בעצם לוקחים מערכות אמונה שנמצאות על חתיכת זכוכית ומשנים אותן? אז בוא נתחיל ונאמר שעצם ההבנה וההכרה בכך שכל התנסות וכל חוויה מקוטלגת ומצטברת לעוד תפיסות ועוד מסקנות ועוד חוויות וביחד הן יוצרות מערכת אמונה, שזה כמו ספרים על מדף מסוים, תחת קטלוג מסוים, כבר יש לנו פרספקטיבה. והפרספקטיבה הזו באה ואומרת, כל מה שאני חושב באופן אוטומטי, כל מה שאני תופס באופן שאני אפילו לא חושב עליו ומוביל אותי, זה משהו שהוא נמצא שם, ב-back of my mind באיזשהו אופן, או בתוך המערכת הפעלה שלי, אני מודע אליו, ואז אני מתחיל לבחון אותו במודע, או לאסוף אל תוכו במודע. תחשוב שאתה יכול לצאת אל החיים בבוקר, ולדעת שאתה פותח יום שבתוכו אתה או מוכן להתנסות בדברים חדשים, או שאתה מוכן לבחון תפיסות שקיימות בך, מתוך מקום שאתה אומר, אוקיי, יש לי נקודת מוצא תפיסתית על העולם, המוחלטת. אבל אני מוכן לבחון אותה. אולי משהו חדש יכול להיכנס במקום. כן. אז עצם ההכרה בזה כבר פותחת פתח להתייחס לזה באופן גמיש ודינמי. זה הדבר הראשון. הדבר השני זה היכולת המודעת, כשעולה בכם מחשבה, לשאול את השאלה מאיפה המחשבה הזו, מאיזה אמונה המערכת... מה עומד מאחוריה? כן, מאיזה אמונה המחשבה הזו נובעת? זה ממש היכולת לזהות את ה... דיפולטים שנמצאים לנו במערכת, ממש טריגרים האלה שמקפיצים לנו תפיסות מחשבה שהם... ואז יש לי עוד טיפ. דפוסי מחשבה שהם מקובעים, וממש עושה טריברס אינג'ינרינג ולהבין רגע מה עומד מאחורי זה. עכשיו, איך עושה... מה גורם לי לתפוס את המציאות כמו שהיא עכשיו? בדיוק, כשאני רוצה לתת לכם כלי, מה זה פשוט ורבלי לחלוטין. עולה לכם תפיסה? אם אתם מסוגלים לעצור ולשאול את עצמכם, נגיד, המחשבה שלכם אומרת, טה-טה-טה-טה-טה-טה, איזושהי אמירה מסוימת, תעצרו ותשאלו, האומנם? זהו. כבר פתחתם את הלופ. כי האומנם, עם סימן שאלה, האם זה באמת כך, סימן שאלה? מה שזה עושה, זה יוצר מצב שבו אתם מוכנים להסתכל על הדברים כלא מוחלטים. הסכמה להרער על מצב שאנחנו... בדיוק. תופסים אותו כמוחלט. זה בעצם בא ואומר למוח שלכם, ולאוטומט שלכם, מה שמגיע מתוכי כמוחלט, אני מערער עליו והופך אותו ללא מוחלט. ואז בעצם מה שאתם יוצרים ברמה האנרגטית והמנטלית, זה אתם מערערים תפיסה קיימת ורק פותחים אותה. וכשאתם פותחים אותה, אתם יכולים לאפשר לה לעבור אדיט. כי. תחשבו על מערכת אמונה כלקט אסופה של תפיסות. אם אתם אומרים האומנם, אם אתם מוכנים להרער, אתם פותחים את האסופה הזו ואתם יכולים להתחיל ולשחק ולהרכיב את זה מחדש, או להוסיף עוד חתיכות. ובעצם יוצרים לזה אדיט. אני רוצה להוסיף על האומנם הזה דבר נוסף קטן, זה שאם ככה אני יכול לתת המלצה, זה לטבל אותו בסקרנות. כי האומנם הזה יש לו הרבה, הוא יכול להיות בהרבה הרבה צורות. והאומנם הסקרן, הוא אמנם שהוא ממש מייצר תחושה שהיא פתוחה, ותחושה שהיא גם חיובית, ומזמינה התנסויות חיוביות, מזמינה יכולת לערוך את ה... לעשות את האדיט הזה, re-edit כזה. במקום שהוא של יש. כן, עכשיו, האמנם, שאלה ראשונה, השאלה השנייה, האם זה באמת כך? והשאלה השלישית שאני, או הכלי השלישי, הוורבלי, מנטלי, זה הכלי ששואל, ואיך זה יכול להיות אחרת? או באיזה עוד דרך אני יכולה או יכול לחשוב על הדבר? זו השאלה השלישית. והשאלה הרביעית, האם זה מעורר בי התנגדות? האם זה מעורר בי חשש? האם זה מעורר בי תגובה רגשית מסוימת? והשלב החמישי, למה זה מוביל אותי ברמה הפרקטית והמעשית? מה זה דורש ממני? ובעצם אני... פירקתי את זה עכשיו לחמישה שלבים, שבעצם לוקחים את זה מהתפיסה והערעור שלה, דרך היכולת לחשוב אותה מחדש, לזהות את התגובה הנפשית רגשית, ואז להוליך את זה למסקנה פרקטית מעשית.
וזה ממש מאפשר לעשות את ה-re-editing למערכות אמונה. אני רוצה לגעת לסיום בנקודה האחרונה שרצינו לדבר עליה, ואז היכולת ליצור סוג של inception של מערכת אמונה, להכניס מערכת אמונה חדשה. שאני רוצה רגע לשאול בהיבט הזה, כי יש את כל ה... יש עכשיו בטיק טוק ובזה, את כל הגל הזה של האפירמיישנס. וואלה. שהם כאילו... יש לי טיק טוק, אתם מוזמנים לטיק טוק שלי, אבל אני לא באמת גולשת שם. אני פוגש את זה עכשיו דרך שני כיוונים מקבילים, אחד זה רואים את זה בטיק טוק, זה you're strong, you're a lot, כל כאלה, שאתה כאילו רואה אנשים מתאמנים כאלה, תוך כדי שבר גבר את הכל מיני האפירמיישנס. וזאת השני, זה כל מיני אנשים עכשיו ב... שעושים איתי את התואר, שהולכים לישון, אם אני מצליח במבחן, אני לא מצליח במבחן, אני מצליח במבחן, כל מיני כאלה. מתכנתים את התת מודע. ואני אגיד שזה כאילו מרגיש לי שזה לא מספיק. ברור שזה לא מספיק. אז בואי נדבר, אז איך עושים את זה? איך בעצם ממש אפשר לייצר מערכת אמונה, או להכניס מערכת אמונה רצויה, בצורה שהיא עוברת בין כל השלבים, שזה לא רק להגיד לעצמך... מערכת אמונה מורכבת מארבע כוחות יסוד. היא מתחילה ברעיון. הרעיון הוא תודעה מופשטת שיש לה משמעויות יישומיות. אני מצליח במבחן כי... למה אני מצליח במבחן? רק כי אני מצליח במבחן? יש לי את המחשבה, אני מסוגל. יש לי את התודעה שאומרת, המבחן הזה הוא לבנה בשביל שאני בונה על מנת לממש את עצמי. ואז בעצם המערכת התודעתית באה ואומרת, אני מבקש להגשים את עצמי ולבוא לכדי ביטוי ברמה אופטימלית. אגב, זה האפירמיישן שאני הייתי מתחילה איתו. ומתחת לזה יש את המשמעות היישומית שאומרת, כדי להגשים את זה, אני פתוחה רעיונית, אני לא נלחצת ולא מתכווצת או נכנסת לסטרס במבחן, אלא אני ניגשת אל המבחן בתודעה ערה, במחשבה פתוחה ובנפש יציבה. זה האפירמיישן הבא והכוונה. כדי לעשות את זה, יש את ההיבט הרגשי. ובהיבט הרגשי, הרגש צריך לתמוך את זה. והרגש הזה... מהנקודה שאני מסתכל עליה, זה הנקודה שהרוב מתקשים. נכון, כי... הם נשארים ברמה המנטלית. אני מצליח, אני יכול, אני טוב. אבל הנפש שלהם לא מגבה את זה. הם לא מרגישים את זה. נכון, זה להרגיש את זה, אבל זה מעבר להרגיש את זה, זה ליצור תהליך של טרנספורמציה, שבו הנפש מסוגלת להכיל את הדבר הזה ברמה הרגשית, ברמה המחשבתית, השכלתנית, ברמה של התפיסה את העצמי, אבל זה לא מספיק, כי מתחת לרובד הזה יש את הרובד המעשי. היסים. והרובד המעשי, אוקיי, אני רוצה להצליח במבחן, אז אני גם לומד, אני גם מתפתח, אני גם מטמיע את החומר הנלמד, ובעצם אני גם נוקט פעולות אקטיביות, פרו-אקטיביות, שנועדו לאפשר לי להצליח במבחן. זאת אומרת שבעצם... אפירמיישן זה, אגב, זה לא דבר רע. זה דבר נהדר. המון פעמים האפירמיישן עצמו, ההגדים האלה, הם מאוד חסרים כי הם לא מכילים את כל הספקטרום של האדם. ואז הם מתמקדים בהיבט מאוד שכלתני. מנטלי. מנטלי שכלתני חסר. כי כשיש רובד שכלתני חסר שמעליו אין את התודעה, או את הכיוון והכוונה הרעיוניים והרצון שעומד מאחוריהם, הרחב, ואין את הגיבוש של התשתית הנפשית, רגשית או המעשית, אז אמרת. אז בוא נחזור על השביל, אמרנו בסיס מנטלי רעיוני. לא. לא. בסיס תודעתי. בסיס תודעתי. שמביא את המה. את המה. והמה מחובר לערכים שלי. ולתכלית שלי. אחר כך, מה המשמעויות היישומיות של זה? ברמה הרעיונית. ברמה הרעיונית. המנטלית. המנטלית. אחרי זה... טרנספורמציה. לא, אחרי זה מחשבה... מחשבה שלוקחת את התודעה והרעיון והופכת אותו, את המשמעות היישומית והופכת אותם לאמירה שאני מבקשת לעמוד מאחוריה. אוקיי. אחרי זה, טרנספורמציה שמכינה את הנפש שלי ואת הרגש שלי לתמוך את זה. ומשמעויות ישימות. ולא, כבר היה לנו משמעויות ישימות. היבט פרקטי מעשי. מה אני עושה כדי לתמוך את זה ברמה הכי פרקטית? עוד פעם. רעיון מה? רעיון מופשט... תודעה שמגובה גם בערכים שלי. למה אני רוצה לעשות את זה ומה אני רוצה? המשמעויות היישומיות, אוקיי, מה זה דורש ממני? לאן זה מוביל אותי כאדם? או מה זה מבקש ממני להיות? אחרי זה מחשבה שכלתנית שאומרת, אוקיי, מה בעצם המחשבה המנטלית שתתמוך את זה? התפיסה, שורת פקודה תפיסתית. אחרי זה טרנספורמציה רגשית, נפשית.
ואז היבטים מעשיים פרקטיים. מגניב. פשוט שאלו, אז חזרתי. אוקיי. חמודים. טוב. יש עוד משהו רוצים להגיד לסיכום? כן, שזה לא כזה מסובך כמו שזה נשמע. ואם תתרגלו את זה, אתם תראו שבעצם זה ממש הופך להיות סיקוונס שמאפשר לכם ליצור הטמעה של רעיוניות ומערכת אמונה באופן מודע, כשאתם בעצם הופכים להיות המתכנתים של הנפש שלכם, ושל המחשבה שלכם, של התודעה שלכם, ושל עצמי. אז באמת, אם אנחנו סוכמים, אז להתחיל להתרועה עם מערכות האמונה שלנו, לזהות אותם, לפתוח את הספרייה, לנקות קצת אבק, להסכים לפתוח את הספרים ולהתבונן מה יש שם, לשאול את השאלות האלה, להסכים להגיד את האומנם הזה, לזהות איזה מערכות אמונה בא לנו לשחרר, להרער עליהן. להרער עליהן, שהן פחות תומכות אותנו. להסכים להחליף דעות עם אחרים, לקבל השראה. להתרועה עם מערכות אמונה שבא לנו להעצים ולטפח ולהטמע בתוך המערכת, דרך השלבים שעכשיו אמרת, אני לא אחזור עליהן. כי מישהו כתב אותן כבר בצ'אט. וכי אני לא זוכר. אנחנו נעלה על זה גם סטורי. וזהו, נכון? כן, ומה שבא לי עוד להגיד, שממש בא לי שתכתבו לנו בתגובות, על איזה נושא תרצו שאני אדבר בלייב הבא. כי סיימנו בעצם את, את הפרק של מערכות אמונה, שהיו לו שני חלקים, ומפה בא לי לשמוע מכם על מה תרצו שנדבר בלייב הבא, מה תרצו שנעסוק. אז שתדעו שגם, ואני חושב שמה שאני אומר נכון, יעלי תתקני אותי אם לא, גם אחרי שהלייב מסתיים, אם אתם מגיבים, אנחנו יכולים לחזור ולקרוא את התגובות. נכון. אז אפשר פשוט בתגובות ללייב הזה לכתוב לנו איזה נושאים בא לכם שנדבר עליהם. בשבוע הבא. נעבור על הנושאים ועל מה שהצעתם ונבחר לנו משהו. כן, תודה רבה. תודה רבה שהייתם איתנו. סוף שבוע משובח. להתראות, אנחנו הולכים לאכול לזניה. בין השאר. להתראות.